עידו, ספר לנו על היזמות הראשונה שלך. אני זוכר שהשתחררתי וחיפשתי בכל מיני עבודות מזדמנות, מה אני אעשה, ובאזור עמק יזרעאל, איפה שגדלתי, ראיתי כמה חבר'ה שממש מארגנים מסיבות ועושים אחלה כסף. הפעלתי את הקשרים שלי, התחברתי לזה כמה אנשים, הפעלתי כמה יחצניות, וארגנו מסיבה בחוף מעיין צבי, קראנו לזה סוכות על החוף. פרסמנו בכל מיני צמתים, הבאנו יחצניות כאלה. בשעה 10 בערב היו שם 50 אנשים, בשעה 12 בלילה היו שם 2,500 אנשים ששילמו כניסה וקנו אלכוהול. עשינו באותו ערב, אחרי חודש של עבודה, עשינו 30,000 שקל כל אחד. זו הייתה יזמות מוצלחת. עד היום חבר שלי אומר לי, החיים זה לא מעיין צבי, לא תמיד ככה מצליחים בוואן שאט. מזל של מתחילים.